סלם דווקא לו בוסואן, שאנחנו יודעים שאתה יודע, צעד ראשון מאוד מהיר. ווקמן, יופי של כדור להתבונו, ומשם זה קל. ווילי ווקמן עובד יפה באגף ימין. ניצול של מיסמצ'ים, זריקות קרוב לסל. התבונו מרגיש בנוח מול קולשוב, מוציא החוצה לגרשון קצ'ן, שוט! גרשון! וואו! ריברס. התבונו בא חוסם. ריברס חודר. איזה כדור הוא משאיר להתבונו! כמה ניסיון וכישרון יש לריברס. רומנו אומר, אופנסיב לא היה, תראה את זה, הוא מרגיש אותו, ומפה הדרך לדנק. היא הכי קלה שיש, הופ! ריאל מדריד, ביירן מינכן, שוב ריאל פלטינאיקוס, הכוכב האדום, ריאל בטיס, של גיריס קובנה, זה ניצן פטרסבורג, ביירן מינכן! הפועל ירושלים! לפתח התקפה חדשה ומסודרת עם אובסואן. בונו! אובסואן נתן לו כדור מושלם! הליוק נוסף, לא הכי אסתטי, אבל שווה שתי נקודות. איגבונו! איגבונו! מה, אם לא בריימו, אני לא יודע אם איגבונו הוא לא המצטיין פה. שחששו מאוד מהמשחק הזה לפני שהוא נפתח. צריך לומר, מחצית שלמה פלוס, בלי ג'ייקובן בראון, הפועל תל אביב, זו לא אותה הפועל תל אביב. איגבונו זה אותו איגבונו.